לגבי הצד הצבאי של האירוע, צריך לשאול את אנשי הצבא. לגבי המצב הרפואי, צריך לשאול את אנשי הרפואה. לגבי המצב, לגבי התחושות שלנו, אז אנחנו עטופים בהרבה אהבה והרבה עזרה והרבה התעניינות והרבה תפילות, ואנחנו מבקשים ונשמח, וידוע שזה מתבצע, להתפלל לרפואתו השלמה והמהירה של ישראל מאיר יעקב בן רות. ואנחנו מאמינים ומקווים ומצפים, גם על פי מה שנמסר לנו מהצוות הרפואי, שבעזרת השם הוא יחלים ובמהרה שלמה, רפואה שלמה. מה שקרה, אנשי הצבא יגידו מה קרה, אני לא יודע יותר מהם, אני ניזון מהם. ומה הם אמרו אותם. לך? לא רוצה להגיד. אני רוצה לחזק את חיילי צבא הגנה לישראל, ושעושים לילות כימים לשמור על ביטחוננו, לשמור על ביטחון מדינתנו, על ביטחון אזרחנו, וזהו. אנחנו שמחים מאוד להיות חלק מהכוחות השומרים על עם ישראל בארצו.